כתוב שבשנה מעוברת אומרים בברכת החודש, חדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, צום ושמחה וכולי, בסוף אומרים למחילת חטא ולסליחת עוון ומוסיפים לכפרת פשע. אז בדרך הפשט אומרים כדי שיהיה 13 ברכות כנגד 13 חודשים, כשבכל ראש חודש יש ברכה מיוחדת, בשנה מעוברת יש תוספת ברכה. אבל זה הסבר ראשון. יש הסבר שני שאומר יותר עמוק, שבשנה מעוברת, במיוחד בחודש הזה הנוכחי, יש עוצמה מיוחדת של ברכה, עוצמה מיוחדת של טהרה שהקדוש ברוך הוא מטהר, מים טהורים מסוג מיוחד, שאפילו פשע שזה מזיד, גם אותם הראש חודש הזה יכול לתאר ולחפר. זו זכות עצומה שהקדוש ברוך הוא גם על פשע. פשע זה לכאורה במזיד, להכיס. גם זה, כנראה שהקדוש ברוך הוא מאוד מאמין בעם ישראל, יש בתוכנו משהו מאוד טהור, שהוא מתגבר גם על הפשע. יש בשנה מעוברת כפרה מאוד שורשית, ממש כפרה שורשית יש, מהשורש. יש כפרה שורשית שהכפרה הזאת היא מהשורש, מבריאת העולם, על מיעוט הלבנה, מאז כבר מועילה, והיא רצון שהכפרה הזאת תועיל לכל אחד ואחד מעם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יזרוק עלינו מים טהורים. אמן.